שלום לכם צופי ערוץ 20, מגזין העולם היהודי. כמו בכל שבוע אנחנו נביא לכם בשעה הקרובה את הקולות, את האירועים, את הדופק היהודי השבועי, אפשר לומר כך. אנחנו נדבר השבוע על ההזכרה הגדולה שהייתה לרב שלמה קרליבך, רב שלמה קרליבך שהסתלק מאיתנו לפני 22 שנים. והשבוע עדיין יש המונים שמגיעים להר המנוחות בירושלים כדי לציין שם את הזכרתו, עם הזכרה מיוחדת, עם ניגונים ועם שירים כמיטב הניגונים של רב שלמה קרליבך זכרו לברכה. אנחנו נהיה גם כמובן עם הקהילות היהודיות בעולם, והפעם נתמקד בארצות הברית, שם יהיו איתנו אנשי הקהילות היהודיות שנמצאים עדיין בתוך החוסר ודאות הזו של מערכת הבחירות, שעדיין איננו יודעים את תוצאותיה, האם הנשיא הנבחר יהיה טראמפ או ביידן, אבל בתוך כל זה יש גם קהילות יהודיות ש נמצאות בתוך האירוע הזה שנקרא בחירות ארצות הברית, ואנחנו נתייחס כמובן לעניין הזה גם כן. אנחנו גם נשמע על יוזמה מיוחדת, על פרשת השבוע בערבית לאנשי העולם, אנשי העולם הערבי מן הסתם אלו שמבינים את זה, ולא פחות ולא יותר את הפרשת השבוע הזו, מעביר מתנחל, מתנחל באלקנה, שמעביר לציבור בערבית שיחה, את פרשת השבוע, וגם את מה שעומד מאחוריה, כמובן, ענייני ארץ ישראל. נמצאים איתנו כאן באופן אורחים, יהודה כץ, שלום לך. שלום, שלום. אתה, בוא נאמר, מהוותיקים והמקורים וידועים בנגני ובניגוני רב שלמה קרליבך, היית צמוד לרב שלמה קרליבך הרבה מאוד שנים. כן, זכיתי, ברוך השם, 22 שנה. 22 שנה. ועכשיו אתה בעצם אחרי 22 שנה, יש עוד 22 שנים לפטירתו. ומאז, ושש שנים לפטירתו, ומאז יש הרבה מאוד, בוא נאמר, שירים, לחנים, שמתחדשים ומתווספים, כאילו שהוא נפטר רק אתמול. זה משהו מוזר מאוד, אבל כנראה שיש דברים שמעל הטבע. כן, כן, זה, יש אלפי קלטות. קלטות ביתיות שאנשים הקליטו כשרב שלמה מלמד וישר ומלחין שירים ממש על המקום, ואז כל כמה שבועות הצעירים היום מגלים שיר חדש של שלמה קרליבך, 26 שנה אחרי פטירתו. 26 שנים ועדיין יש שירים חדשים וניגונים. נכון. חייב לומר שמי שאנחנו רואים את התמונות של ההזכרה, ראיתי שם השבוע, הייתי שם באזור, בהר המנוחות, ראיתי שם הרבה מאוד צעירים כן. שמגיעים עם גיטרות מלא אזכרה, נמצאים שם שעות רבות, מנגנים, שרים, ובעצם זה האזכרה השנתית, ככה מציינים את יום האזכרה שלו. היו ברוך השם הרבה הופעות, ולמשל אנחנו הקמנו הקומזית של רב שלמה, ישבנו ביחד, 12 חבר'ה, ניגענו ושרנו את השירים שלו, סיפרנו סיפורים שלו, רצינו לתת בחזרה לעולם, קיבלנו כל כך הרבה מרב שלמה, ואנחנו רוצים לתת, פשוט. ואני, בהר המנוחות, אני הייתי בבוקר לבד, בגלל שאני כהן, אז פעם הייתי שם בהקמת המצבה, ודחבו אותי, אמרתי, לא, אני לא יכול. אבל ראיתי קצת שזה כל כך יפה, שהצעירים מבינים כמה הוא חסר, מה הם הפסידו, מה הם לא קיבלו. אז הם מנסים לחזק את עצמם דרך השירים של רב שלמה והתורות שלו גם. כן, ואת זה אתם עושים במשך הרבה מאוד שנים. גם מאז פטירתו נדמה שיש לכם סוג של עדנה. אתם מוזמנים יותר, אתם מבוקשים יותר. בחייו של רב שלמה הדברים היו קצת אחרת. זה נכון מאוד, זה נכון מאוד. רוב הזמן שאני ניגנתי עם רב שלמה היה בבתים של אנשים עם 50 איש, עם 100 איש, שם הוא הופיע רוב הזמן. אמנם בגלל שהוא הופיע כמעט 4-5 פעמים בשבוע, אז כל שבוע היה גם הופעה גדולה בעיר אחרת, והוא היה בכל העולם. אבל היום זה לא יומן, לא ציפינו לדבר כזה. אבל אם היינו מקשיבים לרבי נחמן מברסלב,
היינו יודעים שצדיק, כשהוא יוצא מהעולם הזה, משאיר את כל התורה שלו, הוא חי הרבה יותר. בהחלט, והניגונים שלו הם בכלל חיים הרבה הרבה יותר, שזה דבר מאוד מיוחד. אנחנו אולי נטעם קטע קצר מניגון, ניגוני רב שלמה קרליבך, ניגונים שכולנו כמובן זוכרים אותם, כי הם מושרים היום כמעט בכל קהילה, גם נכון. דתיים, גם מסורתיים, גם אשכנזים, גם ספרדים, שרים את ניגוני רב שלמה קרליבך. אנחנו ננסה לקבל איזושהי טעימה קטנה מהניגונים האלה. אז עוד רגע נקבל את הניגונים, אבל בינתיים אנחנו רק נזכר אולי במראות שהיו בהזכרה עצמה השנה. מאיכן מגיעים כל החבורות הגדולות האלה של האנשים? מה קורה במהלך השנה שפתאום כולם ככה מתקבצים ובאים להם? אני מקבל כל יום מאות, אני לא, אף פעם לא ספרתי, מאות וואטסאפים בקבוצות של רב שלמה. יש קרליבך נטו, ואירועי קרליבך, ונשמת רב שלמה. וכל הזמן אנחנו מקבלים תורה של רב שלמה, שיר חדש של רב שלמה, תמונות, כל מיני דברים. שמע, הוא השפיע על החיים שלנו. התורה שלו, אני מקביל את זה לתורות, למשל, של הנתיבות שלום, של הסלונומר. הסלונומר, אתה לומד את התורה שלו ונשמע כל כך קל להבין כאילו, ומה עושים עם זה? מיד מיישים את זה לחיים שלך, בגלל שהרבי, הסלונומר הרבי אמר הרבה פעמים שהוא הוציא את זה מהלב שלו. הוא לא סתם בזה הרבה מחשבות. ושלמה היה רופא לב. כן, והיה נכנס ללב של כל יהודי. לישיבות עדיין התורה שלו לא הגיעה, אבל אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד בחורי ישיבות, בעיקר בתפילות שמנגנים את הניגונים כן. שלו, אבל את התורות שלו, כמו שאתה אומר, זה עדיין משהו ש... לאט לאט. שחומרים, נשאר עדיין בתוך הלב, כמו שאומרים, אבל... אבל דברים שיוצאים מן הלב נכנסים ללב. כן, ובפרט כשהדברים האלה הם עניינים של ניגון. תודה רבה לך בשלב הזה, יהודה כץ. שמחה. ושלום טל שבתאי. שלום וברכה, מה שלומך אבי? שלום, בסדר גמור. ואתה בא אלינו עם יוזמה חדשה, יוזמה שאתה מבית המדרש שלך, שמנסה להכשיר הרבה צעירים למקצועות. היום אנחנו יודעים שההכשרה המקצועית זה דבר נפוץ. הרבה אנשים משנים את אופק התעסוקתי שלהם בעקבות מגפת הקורונה, ואתם יזמתם גם כן בית ספר מיוחד שמנסה בעצם להעביר את תורת הטלוויזיה בדיוק אל הציבור, ולא רק הציבור הכללי, גם הציבור החרדי והדתי. בהחלט, אנחנו בעצם הקמנו בית ספר שנקרא Talent School, זה בית ספר שמויד למגזר הדתי והחרדי, שמאפשר להם ללמוד איך עושים טלוויזיה כמו שצריך. זה קורס שבמשך 3 חודשים, התלמידים בעצם חווים את כל העולם הטלוויזיה ברמה הפרקטית, חודשיים שהם לומדים מעיוני את כל הנושא של יסודות צילום ועריכה, ותוכן ותחקיר וסרטוני תדמית, ולאחר מכן הם מתנסים בתוך אולפן טלוויזיה, ובעצם חווים בשטח איך זה להיות מגיש, ובאמת כל התהליך הזה של להיות במאי וכל הסיפור הזה, הם באמת עוברים את התהליך הזה, ובאמת אפשר לראות שאחרי זה התלמידים יכולים לצאת אחרי זה, כמו שאתה אומר, לשוק הטלוויזיה, לשוק התעשייה, ובאמת להתקדם הלאה ולחוות את כל העולם הזה, שבאמת עולם שהולך ומשתדרג. אם הייתי לפני 10 שנים מדבר על זה, שבמגזר החרדי, אבי, באים אנשים ולומדים תקשורת מעשית או מדיה מעשית, אז אולי באמת היו ככה מסתכלים עליי ולא בדיוק מבינים, אבל היום אנחנו מדברים על תקופה אחרת, זמן אחר, יש יותר פתיחות. אנשים באמת יותר רוצים לבוא ולחוות ולנסות להבין איך באמת זה עובד. ויש שישאלו מה לציבור דתי וחרדי ולטלוויזיה, למרות שבערוץ 20 שאלה כזאת אין לה מקום. ממש. נכון, אז כל מי ששואל אותי, גם אגב אנחנו פתחנו מחזור גם לגברים ועכשיו נפתח מחזור לנשים, באמת שואלים אותי ואנחנו חושבים שיש מקום לכולם, גם בערוצי הטלוויזיה מחפשים מפיקים ואנשים שייצרו תוכן ויפיקו ובאמת ייצאו לשטח, וזה צריך באמת שגם לא יהיה רק מהמגזר הכללי, אלא לאפשר גם לאנשים מהמגזרים האחרים לבוא ולהשפיע, כי אנחנו יודעים באמת שיש השפעה על ידי כך שנמצאים בתוך עולם התקשורת והמדיה אמורה להיות מתאימה לכולם. בהחלט, ואתה תלמידו גם של הרב
הרב ראובן אלבז, ראש ישיבת אור החיים, ואנחנו אולי בהקשר הזה נדבר איתך גם בהמשך. אנחנו יודעים שיש עכשיו קריאה לתפילות, עוד פעם בגלל לרגל המצב, ואנחנו גם נדבר עם הנושא, על הנושא הזה. אבל כמובטח אנחנו עוברים כעת אל הקהילות היהודיות בחוץ לארץ, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו עם מאיר לוי, תושב מיאמי, שלום לך. שלום, שלום. אתם שם בארצות הברית ממש נמצאים בתוך קלחת הבחירות, עדיין לא ידוע מי נבחר, אתם חוויתם מערכת בחירות סוערת, בואו שתף אותנו קצת על מה שעובר לכם בימים האלה. יש תחושות קשות, יש הוכחות לזיופים בקלפיות, יש סרטונים של שמאלנים ששורפים קולות של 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 המפלגה הרפובליקנית. סליחה שנייה. אנחנו מרוצים מדבר אחד, שטראמפ לקח את פלורידה ובפער עצום, אז זה לפחות טוב. לפחות איך שזה נראה כעת, הסיכויים יותר לטובת ביידן. יש סיכוי טוב שהוא יהיה נשיא ארצות הברית, אנחנו נדע את זה בימים הקרובים ממש לאשורו. אבל השאלה מתבקשת בהקשר שלכם, יהודי ארצות הברית, יהודי מיאמי, איך זה ישפיע עליכם בקהילות היהודיות? עלינו זה לא השפיע כל כך הרבה, אנחנו מצביעים לרפובליקנים בגלל ישראל. זה, אולי המיסים יעלו, אולי יהיו שינויים פה ושם, אבל ישראל במרכז. אז אתה אומר שמי שבעצם מקרב היהודים שבחר בטראמפ, בעצם עשה את זה בשביל ארץ ישראל, בשביל מדינת ישראל, פחות בשביל הקהילות היהודיות, פחות בשביל מצבם של היהודים בארצות הברית. הרוב, כן. כן, בכלל, אנחנו לא מעוניינים במשטר סוציאליסטי, אבל זה יותר לכיוון של ישראל. אוקיי. מה לגבי המצב של האנטישמיות? אנחנו יודעים שבמערכת הבחירות הזאת היו לא מעט גילוי אנטישמיות במהלכה של התקופה של הבחירות הסוערות האלה, ההפגנות. אנחנו יודעים שיש גם רצון לעלייה בעקבות הגילויים של האנטישמיות האלה. מה אתם חשים במובן הזה? היו גילויי אנטישמיות ב-2016, מיד אחרי שטראמפ נבחר מצד תומכים של המפלגה הדמוקרטית בוושינגטון, בקליפורניה, וגם פה, בדאונטאון של מיאמי, היו התפרעויות. שמענו אתמול על התפרעויות, גם כן שכחתי באיזו מדינה, אבל היו התקפות של שוטרים מצד תומכים של המפלגה הדמוקרטית, למקרה שטראמפ ינצח בבחירות. אוקיי, ואתם בעצם ממשיכים עם האי-וודאות הזו, אני מקווים שתבוא לפתרונה בכיוון החיובי. אנחנו יודעים שיהודי ארצות הברית היו הפעם עם הרבה מאוד מעורבות והרבה רצון טוב למען עם ישראל. רוצים להודות לך, מאיר לוי, שם במיאמי, מחזקים אתכם. ומאחלים לכם כמו כולם, כמו שאנחנו מאחלים לכולם כאן בתוכנית שלנו, לבוא לארץ ישראל. פה מצוין, תאמין לי, הכל בסדר. תודה רבה. יש פה פוליטיקה מעולה. תודה. ואנחנו חוזרים אליכם כאן באולפן שלנו, יהודה כץ. אתה סיפרת לנו על 26 השנים שחלפו ואז פטירתו של רב שלמה קרליבך, והניגונים שלו שממשיכים ללוות את עם ישראל ואת הקהילות בעם ישראל. אנחנו יודעים שעכשיו בתקופה הזו הרב יהודה כץ, יש גם הרבה מניינים בחוץ, אז הספרדים והאשכנזים מתפללים יחד, לפחות במקומות שאני מכיר. נכון, הניגון, גם אצלנו. הניגונים ככה מתערבבים להם ומתחברים להם. כן. וניגוני רב שלמה קרבח, כמו מזמור לדוד, והניגונים שמקבלים את שבת קודש, וניגוני מוצא שבת, כל מה שקשור בתפילות, הם
עכשיו הרבה יותר מושרים. כן, כן, אלה את מוצאי שבת. אני למדתי מרב שלמה החשיבות שמלווה מלכה. אז כל שבוע אני והלכה של המעגל מסתובבים בארץ, מוצא של לייב, שרים ומספרים סיפורים של רב שלמה, סיפורים של אדמו"רים אחרים והרבה שירים שלו. וזה, השיר הזה, זה אחד מהשירים החדשים. זה כבר, גילינו את זה לפני, אני חושב, כמעט 10 שנים. ואפילו אז, אחרי 16 שנה, מה, שיר חדש של שלמה קרלבך. אבל כן, וקוראים לשיר הזה ניגון לואיס. אין מילים. הוא הלחין את זה בנר שמיני של חנוכה, החנוכה האחרונה בחיים שלו. הנה, בוא נשמע. La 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 Did it I lie and la lie a lie and la lie I lie and la la Hey lie lie la lie a la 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 lie a lie and la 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 Ah lie and la lie a la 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 lie a lie and la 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 lie lie a la lie a lie and la la lie אתה אומר, יהודה קאץ', שהניגון הזה היה חבוי, היכן הוא התחבא כל הזמן? איפה הוא היה 16 שנה? הוא שר את זה פעם אחת בחיים, וזה היה על קלטת. אמרתי, קלטת מהבית של מי שחבר שלי. ואז עוד חבר מצא את זה, שלמה קאץ' מצא, הוא הביא את זה אליי, אמר, אתה רוצה לשיר את זה? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, זה כל כך לא נשמע כמו רב שלמה, אני מאוד רוצה לשיר את זה. שהעולם יבינו, שזה לא רק השני קורדים שהם אומרים עליו, שיש לו הרבה. יפה. ויש עוד סיכוי שנמצא עוד ניגונים? אה, מוצאים כל שבוע. ממש. כל שבוע. מדהים. וגם כך היה אצלו, שהוא לא שר את אותו ניגונים כל הזמן. למשל, כשהייתי איתו, זכיתי להיות ברוסיה איתו לשלושה שבועות, ופתאום מתחיל לשיר שיר, שזה לא היה שיר חדש, אבל הרבה זמן הוא לא שר את זה. אבל זה, אני מדבר על לפני 31 שנה. ופתאום אני חזרתי ללוס אנג'לס, אז נבח גרתי עדיין באמריקה, ואמרתי, טוב, בהופעה הראשונה אני שיר את זה, וכולם ידעו את זה. איך? לא יודע. אז מה שמתגלה כנראה שנמצא גם איפשהו חבוי גם אצל כל אחד ואחד, או שזה נשמע כבר אצל מישהו, ואתם חידשתם, גיליתם אותו מחדש. עכשיו אנחנו רוצים לפנות למישהו שגם מגלה עולמות חדשים, ועושה את זה כלפי, באווירת אולי, השלום המתרגש עלינו, כלפי ערביי העולם, ובכלל, שלום לך, צחי פנטון. צחי פנטון, שומע אותנו? דברו בקול, כן. טוב, אז בוא, לפני שנעבור שוב לצחי פנטון, בוא נתרשם מהמיזם שהוא הוציא לאור ממש לא מזמן,
בוא נקשיב ונצפה בדברים, ואחר מכן נדבר איתו. דרום דו, צפון דו, מזרח דו, למעלה דו, למטה דו, בדקום תערפו לש אחד את כל הדה ועמלת היק לכל אלתיג'הת ראולכום לש הדה אישרה אינו כל אלי עתנה אללה סובחנו תעלה הוא מינו וכמן כל אלתאריך וכמן אלמוסתקבל עמלת היק יעני ללימין כל אלי בתשוף על ימינק אלי בסעדוק הדה מן אללה סובחנו תעלה כל אלי מן אליסר כמן מן אללה הדול אלי פקרת אינו דידק יומכן בעצום אללה מן וראק אל תאריך אל מאדי הוא כמן כל אלי סר מן אללה לאודם כל אלי לאודמק ללמוסתקבל הוא מן אללה וכמן ללפוק למפי תקדום מן אללה וכמן ללתחת מרה בלמרת סקטת מוש מוהים هذا من الله كمان حق سماخ عيد سعيد وشبات سلام كان كخ معبرين את החג אווירת החג ויש גם פרשות שבוע בכל שבוע לציבור דוברי השפה הערבית צחי פנטון שלום לך איפה הוא על קו הטלפון צחי פנטון נמצא איתנו טוב, אנחנו רואים את התמונות בינתיים לפחות. כן, בינתיים רואים את התמונות. אנחנו יודעים שגם צחי פנטון הוא תושב אלקנה. הוא החליט להעביר את האווירה הזאת, אווירת השבת ופרשות השבוע, וגם אווירת החגים בצורה, איך אומרים, מיוחדת משהו. אנחנו נדבר איתו עוד מעט ונשמע על ה... איך אומרים, המיזם המיוחד הזה. טל שבתאי. כן. תגיד, שמנסים ללמד טלוויזיה לציבור כללי, הוא רואה את הטלוויזיה. הוא מכיר. הוא מכיר אותה. זה מדיה שמתחברת אליו, זה מדיה שהוא צורך אותה באופן קבוע. לקחת ציבור שהמדיה הטלוויזיונית היא לא חלק מהוויית חייו, ולהגיד לו, בוא תכיר את המדיה הזאת, תלמד אותו. ובסופו של דבר גם תייצר בו חומרים, ניכר שזה קצת, איך אומרים, זה לטפס למעלה מדי. צריך קודם כל להבין את השפה. אז באמת אנחנו מלמדים את השפה. אני יכול להגיד שתלמידים שהיו במחזור קיץ השנה, הם באמת הגיעו עם הבנות מסוימות על כל עולם התקשורת, אבל אחרי שבאמת הם באו ולמדו, משהו השתנה להם, הם הצליחו להבין באמת את העולם הזה שכביכול, כמו שאתה מתאר, הוא זר עבורם. אין ספק שגם המגזר החרדי היום יודע ומכיר מדיה, אמנם לא צורך את זה כי אין לו טלוויזיה בבית, אבל באמת היום דרך הדיגיטל ודרך האינטרנט הם צופים, והיום הטלוויזיה הפכה להיות מן סוג כזה של אינטרנט שאפשר לצפות בו בשידור חי דרך האינטרנט, אז הם יודעים, הם מכירים. שוב, אני מדבר על באמת קהל שרוצה ומתעניין, לא מדבר על בחורי ישיבה שיושבים ולומדים, אלא אנשים שבאמת רוצים לבוא לעבוד ולעסוק בתחום הזה, זה באמת תמיד בער בהם, ואני שומע תמיד מאנשים שמתקשים ורוצים להירשם לקורס, וגם עכשיו בהרשמה עכשיו למחזור חורף, תמיד הם אומרים לי, תמיד זה בער בנו שהיינו בישיבה, חיפשנו קראת המצלמה לצלם ולהעביר שידורים. זה משהו לפעמים שאתה יודע, כמו חיידק שאתה נולד איתו, ואין לך את המסגרת, אין את האפשרות לבוא וללמוד. ולכן הבית ספר של טלנט סקול מאפשר באמת לתלמידים לבוא ולקבל בשלושה חודשים, תמצאנו את זה ככה, בכמה שיותר אפשרות שהם יוכלו לבוא וללמוד באמת את העולם הזה של המדיה הדיגיטלית, הם באמת אחרי הקורס יוצאים אחרים לגמרי. זה... מה המקצועות שבאמת הם יכולים להיות מוכשרים אליהם, לפחות קורס כזה קצר בוודאי, קצר אבל גם ארוך מצד אחד. הוא מאוד תמציתי, הוא מאוד ענייני ופרקטי. אבל בסופו של בדיוק, בסופו של דבר הוא מוביל אותך לתפקיד מסוים. כן, בוא נאמר שהם יוכלו להיות בתפקידים הראשונים ולהיכנס כעוזרי הפקה ולייצר בעצמם סרטונים. הם באמת מקבלים זווית שונה על כל עולם הסרטונים והטלוויזיה, באמת איך זה אמור להיראות. ובאמת הם מתחילים בעצמם לייצר. שוב, זה צריך ניסיון עם השנים שהם צריכים לעבור עם התפקידים הראשונים. אף אחד לא יכול להיות מיד תפקיד של עורך מהדורה
לפני שהוא עבר את התפקידים הראשונים, ובאמת הם מגיעים, הם לומדים, ולאחר מכן הם יכולים להיכנס לשוק העבודה, ו... אני יכול להגיד שגם כמה מהם הגיעו גם לערוץ 20. בדיוק, אחרי שלמדו, המלצנו והם כאן. בהחלט. תודה רבה לך, טל שבתאי. אנחנו עדיין באווירת רב שלמה קרליבך, הבטחנו לכם את הניגונים, אז הנה, ניגוני רב שלמה קרליבך, שומרים מפקד לעירך, נשמע. שומרי מפקד לעירך, כל היום וכל הלילה, היו זמנים שאני חשבתי שהמשטרה שומרת עלינו, שהחיילים שיסלחו לי. עכשיו אני מגיש רק יהודים קדושים, כמו המנחלים, יש להם די אבא שמיים, הם שומרים עלינו. איכשהו תמדו פעם, מדוע לא תקומו לכבוד ירושלים, לכבוד כל יושבי הארץ צריכים הרבה תפילות, לכבוד המתנחלים, לכל מי שעומד במקומו ושומר שקדושת ארץ ישראל לא תיפגם. אז רבותיי, יש לכם כל הנומות ולרקוד? תרדיי, תרדיי, רבותיי, יש כול, אני מודה לכם עומק לב, ועכשיו מוכרחים עוד שיר שיחד. ואני רוצה להגיד לכם את זה מתוך, מליבי ללבכם. מה אתם חושבים? מה היו אומות העולם חושבים עלינו? לא פתאום אנחנו החלטנו, כל עם ישראל, אנחנו עוזבים את הארץ. אנחנו משאירים את ירושלים, ואנחנו גרים בברוקלין. מה אתה חושב, אתם חושבים, שאומות העולם היו חושבים עלינו? גוואלד. אומות העולם היו באמת שונאים אותנו. היו אומרים לנו, מה הקדוש ברוך הוא נתן לכם ארץ קדושה, ואתם עוזבים אותה? אני מוכן לטפל לכם, אני פעם הייתי באווירון, נקשה אליי עד הילד, אמרה לי, שמע, אני גויה, אבל אני מוכרח להגיד לך משהו. אני חושב אפשר להתגייר פעם, אבל זה לא משהו באלי. משהו באלי, אני לא מבין את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן לכם ארץ קדושה, ואתם לא גרים שם? איך יהודי מעיז לא לגור שם? רבותיי, אנחנו מחכים ומצפים שכל עם ישראל ישוב הנה. ודור רביעי ישוב הנה, שנזכה כבר לראות את כל עם ישראל. את כל עם ישראל, אבל זה לא הסוף. האמת הוא, רבותיי, אתם יודעים, זה לא פשוט. אנחנו מתפללים בכל יום לתקן עולם במלכות שין דלת יוד. כן, רב שלמה קרליבך, כמו שכולנו זוכרים אותו. ועכשיו אנחנו חוזרים אל תושב אלקנה, צחי פנטון, שלום לך. אהלן, סלאם עליכום, כיפאק. סלאם עליכום, אל תנסה אותי בערבית, יש לנו פה את ברוך ידיד, אם אתה רוצה, הוא יענה לך, שתף. אבל אני בכל זאת, ראינו את המיזם שלך, מאוד התרשמנו, איך שאתה מדבר ערבית, ומעביר אותה ככה בצורה קולחת, אבל מאיפה בא הרעיון הזה ככה להעביר פרשת שבוע לדוברי ערבית ולעולם הערבי? האמת היא שאלה מצוינת, וזה מתחיל הרבה הרבה אחורה, ככה דברים שהולכים איתי כמה שנים. כל הזמן מנסים לדבר עם שכנינו בשפה, ביטחון, כלכלה, שיתוף פעולה אזורי.
זה לא הדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה היסוד. זה התורה שלנו וזה האמונה שלהם. ואם לא נדבר איתם בשפה הזאת, הדתית, אף פעם לא תהיה פה. לא סובלנות, לא אכלה, לא שלום, לא כלום. ותדמיין לרגע את העולם הנוצרי, מה הוא חשב עלינו פעם, כן, זנבות, קרניים, שותים דם של ילדים, ומה הוא חושב עלינו היום. כתוצאה מההיכרות, שהתורה שלנו לא כתוב בלאכול, לשתות דם של תינוקות. אותו דבר עם המוסלמים. אצלם התורה שלנו היא מבחינתם, מה הוא גדל באמונתו ובגן ילדים, מה הוא לומד, שהתורה שלנו היא תחריף, היא תזויר, היא עיוות וזיוף, וזה לא מה שמוסה קיבל בסיני. אז אני רוצה להראות להם שהתורה שלנו היא מקסימה, ויש בה רעיונות שמקובלים על הלב גם שלהם, עם שפה משותפת, ערכים משותפים, וככה זה התחיל להתגלגל. יפה, ואתה עושה את זה בכל שבוע? זה משהו שאתה מצליח להתמיד בו? כן, כמו שאני יושב עכשיו, אני ככה יושב, מקליט איזה באמת דקה, דקתן של פסוק, פירוש, שבת סלם, להתראות. קראתי למיזם שבת סלם, כן, זה חמוד. שבת שלום, אני מאמין שהיא תביא באמת שלום. כן, משגר בוא. משגר את הסרטון הזה, וואטסאפים, פייסבוקים, טוויטר, יוטיוב, וזה מגיע לאן שמגיע, ופתאום שמעתי, קיבלתי תהודה שלא צפיתי. אני אתן לך דוגמה. יש מיזם אל מול המפרץ הפרסי, איחוד האמירויות, שנקרא איחוד בני אברהם. טוויטר, מיזם של פורום קהלת. העלו את הסרטונים האלה, הסרטון של ראש השנה, פעם אחרונה שבדקתי, 35,000 חשיפות. תחשוב, אנשים במפרץ שומעים פסוק, פירוש, מבסוטים, דרך אגב, הערות בתגובות מדהימות. קנה לסרטון הזה שאתם הראיתם מקודם, של מתאים הפעולות בשטחים, גם כן, מטורף. התגובות שם, תראה, אני לא אומר שאין שם גם כללות, כן? גזלת לנו את הבית וזה, אבל 90% תגובות מקסימות. שאני אגיד לך את האמת, אפילו אני לא האמנתי שיש כאלו שוחרי שלום אצל שכנינו הפלסטינים. כן. בהחלט מעניין. בואו נצפה בעוד, צחי פנטון, בעוד קטע קצר מהפרשת השבוע בערבית המדוברת שאתה מעביר בכל שבוע לעולם הערבי. בואו נצפה. שבת סלאם יא ג'מעת אל-חייר ואלחמדולילה. ביום ג'ומעה חלא רבנה אל-אינסן אל-אוול בל-עלם, אסמו אדם. אהלן יא ג'מעת אל-חייר, אנא אסמי סחי פנטון, אנא סכן הון, פילקנה אלי חוולי, מעילתי, מעשית אולדי, صغري هون تقريبا 20 سنه وبنحب نحكي لكم شوي على القناه كمان اللغه العبريه واللغه العربيه والتعرف اللي متبادل بيننا عملت فيلم قصير اي من التوراة بقراها زي ما نقرا احنا بالكنيس ויבונו אחוונה ואשתו משבנה ואיתו אל הטבע מפני מי המבול وشرحتها يعني تفسير يعني اسير جدا مش يعني شيء هذا يعلمنا يا جماعه الخير انه في موضه الكورونا في خطر برا هذا زي طوفان عشان افرجيكم للعالم انه في لنا تسمع ما انا أومر كودم كل العربيه شخمت انا اجيب لك عربيه مزينه وانت עוד אשכנזי תודה רבה, תודה רבה. אני אגיד לך מה אני אומר שם. אני אומר, כמו שנוח במבול היה צריך להסתגר, כך גם לנו יש עכשיו את הקורונה, סכנה בחוץ. צריך להתבודד, לתפוס מרחק, 2 מטר, כן. אתה מבין? מוצא איזה משהו אוניברסלי שקשור, הם מתחברים בכיף. כן, ותגיד, הפרשות, אתה יודע, עכשיו עוד זה אברהם אבינו, נוח, לך לך חיי שרה, זה כולם, איך אומרים, פרשות מדוברות, פרשות שאפשר להביא אותם לציבור. אנחנו אוטוטו ספר שמות ואז ויקרא, יש בספר שמות לא מעט קונפליקטים עם המצרים, ובספר ויקרא בכלל אנחנו בקורבנות. איך תתמודד שם עם העניין הזה? בוא אני אתן לך דוגמה מקסימה, שאלת על קורבנות, שלכאורה מה כבר אפשר ללמוד ולעשות אותו משותף ואוניברסלי? אולי שוחטים כבש ביחד, אתה יודע, כן. לא, אז קודם כל יש להם עיד נדחה, כן, חג הקורבן, אבל גם בלי זה, תחשוב שאפשר להגיד, כשאדם מקבל משהו מאלוקים, פרנסתו רזק אללה, כאילו, יש ביטוי בערבית,
כמה שאתה תשקיע, תשקיע, בסוף הפרנסה מן אללה. אז אתה נותן קצת, אתה משלם, כן, כמו הביקורים, כמו המעשרות, ככה גם הקורבן, קיבלת עדר שלם, כבש אחד, אתה נותן למי שנתן לך את הכל. תראה, אנחנו מעלים את הסרטונים האלה גם בדפים של איגוד רבני קהילות. אז תחשוב, רב קהילה מדבר בערבית, וצופים בזה כל מיני, קודם כל יהודים דוברי ערבית, יש הרבה כאלו, ומאוד נהנים, הם מאוד אוהבים את זה, אבל גם ערבים, הנה, יש איזה, הם קוראים זה חכם, כן, רב זה חכם. חכם סחי פינטון. כן. ותגיד, אתה צופה שזה באמת יביא הרבה שלום? כלומר, יש... הקירוב לבבות הזה גם הולך להביא לנו גם קירוב דעות? תראה, אני אגיד לך משהו שקרה לי הבוקר, או אתמול, כבר לא זוכר בדיוק, בתחנת הדלק פה, פתאום אומר לי המתדלק, וואלה, הוא אומר לי בערבית, כן, ראיתי אותך זה בסרטון, אמרתי לו, לא, איפה ראית? הוא אומר לי, באתר של המתאם, כן, אל-מונסך, בסרטון שהראיתם מקודם, שהוא כולו עם כתוביות בערבית, זה ממש מיועד לאוכלוסייה, ותפתחתי איזה קטע שראית אותי, כן? שהוא מהיישוב שלי. הוא מרגיש שאתה מדבר איתו. אז אתה אומר בעצם, אם זה הגיע למתדלק בתחנת הדלק, ומגיע גם למדינות המפרץ, בסופו של דבר, איך אומרים, גם זה מיזם שיכול להביא קצת שלום וקצת הבנה בין כולם. אני אגיד לך איזה משפט הוא אמר. צריף אנטום, תודה רבה לך על הדברים האלה. 100%. הרבה הצלחה במיזם החשוב. תודה לכם, ובואו. תודה. רב שלמה כץ, אנחנו יודעים ש... יהודה קאט, רב שלמה קרליבך, אנחנו יודעים שהוא לא רק שר, הוא גם דיבר. הוא דיבר לא מעט. הדיבור שלו היה תוך כדי ניגון. כן. ואנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שהרבה ניגונים יש, אבל אנחנו לא יודעים האם מישהו הצליח לרשת גם את כוח הדיבור והסיפור של רב שלמה. הרבה ניסו. אתה מספרים לנו שקצת הצלחת. לא חשים. יש הרבה ספרים כבר, שהוציאו ספרים, אבל כמו שאנחנו מוצאים שירים חדשים, יש הרבה סיפורים חדשים, שלא שמענו ממנו, בגלל שהוא לא רוצה להגיד. למשל, חודשיים אחרי פטירתו, עשינו הופעה כאן בירושלים, ושם בא אליי הנכד של אהרן קוטלר זצ"ל, שהיה ראש ישיבה בלייקווד, איפה ששלמה היה לומד. והוא היה עומד, הוא אמר, סבא שלי עמד בקומה שנייה, יש איזה חלון גדול שם, והוא ראה ששלמה היה בדרך לחב"ד. הוא יצא להיות היד ימין של רב מלובביץ' ב-1949. והוא עמד שם, סבא שלי, והוא בכה. והמשגיח אמר, לא אמר שישיבה בוכה. אז הוא אמר, הבחור יוצא מהישיבה. הוא אמר, כן, אבל יש לנו ברוך השם הרבה. ואחרים תמידים טובים כאן, אומר, הבחור הזה יכול להיות ראש ישיבה בכל ישיבה בעולם שהוא רוצה. ואני שמעתי סיפור כשהופעתי בדניה לפני 10 שנים, בא אליי אחרי הופעה, יהודי עולה מרוסיה. והוא אמר, תשמע, שמעתי את הסיפורים שלך לרוסיה ב-1989, אני אספר לך את הסיפור מ-1972, שאתה לא מכיר. אני הייתי בנוער, אמר, ושם היינו מול הבית כנסת בשמחת תורה כל שנה, לא נכנס לבית כנסת, חס ושלום, שם יש KGB, אבל היו 200 בני נוער כל שנה שם, ופתאום מופיע איזה יהודי עם זקן, הוא מתחיל לשיר איתנו. בהרנו בתורתך, הכרנו את השיר הזה איכשהו, ולפני שידענו מה קורה, הוא כאילו תפס אותנו, היינו... בצעדה באמצע הרחוב ופתאום הגענו לכיכר האדום ושם כנראה שהם כבר ידעו מה קורה מגיע לפגוש אותנו 50 חיילים לא ידענו מה לעשות פתאום היהודי הזה שלא הכרנו מי הוא הוא ניגש לחייל הראשון שראה תפס אותו בפרצוף נתן לו נשיקה במצח והכל נגמר אצלו הכל היה אמיתי. הוא היה יהודי שפשוט ניסה למצוא התפקיד של הנשמה שלו בכל מקום שהוא הלך. והעביר את זה גם הלאה לתלמידיו וגם
אליכם, המנגדים, אלה שהיו לצידו בכל השנים כולם. בואו נצפה בעוד קטע קצר. אוקיי. רב שלמה מקרלין. כולנו ביחד! נשיאים חרה בה ויאמרו כולם נשיאים יהודה קץ, אתם מצרפים ככה גם חבר'ה צעירים לתוך המעגל הזה, מעגל השירה המיוחדת, שהולכת ומתעצמת בכל שנה, כאמור השנה, הייתה הזכרה ה-26 לפטירתו של רב שלמה קרליבך. אנחנו עוברים עכשיו לקראון הייטס, שלום למאיה ליאני בארצות הברית, שלום וברכה. שלום וברכה. אז אנחנו עדיין עם הבחירות בארצות הברית, ועדיין מדברים עם אנשי הקהילות היהודיות, ש... משתפים אותנו בתחושות בימים האלה, ימים שאחרי הבחירות, אבל עדיין חוסר ודאות בקשר לתוצאות שלהם. כן, אז אנחנו מאוד במתח, מחכים עם הרבה התרגשות. אנחנו כן מאמינים שטראמפ בעזרת השם ייקח, כי באמת רוב המדינות בארצות הברית הן מדינות רפובליקניות, שתומכות בטראמפ ואוהדות מאוד את טראמפ, אבל אנחנו מחכים כמו כולם, אי אפשר לדעת, מצפים לטוב. כן, ואנחנו שמענו שלא כל היהודים הצביעו טראמפ, יש גם יהודים שחושבים אחרת. אתם חושבים שהמעורבות היותר משמעותית של היהודים הפעם בזהות של הנשיא וההחצנה שלה תשפיע בסופו של דבר על היחס ליהודים? אין ספק, בוודאי שכן. היהודים מאוד חוששים שהדמוקרטים ייקחו, כי זה לא בדיוק הולך בד בבד עם עם האורח חיים שלנו, וגם מבחינת כלכלה, זה החוקים שהם רוצים ליישם, הם חוקים שמאוד הולכים להשפיע על הקהילות היהודיות, ובהחלט יש חשש מאוד גדול. מה קורה בקשר למגפת הקורונה, התמודדות? אנחנו יודעים שקראון הייטס גם הייתה באחד המוקדים המשמעותיים של ההתמודדות עם המגפה הזו. אתם חשים קצת ירידה בנושא, בתחלואה? שוב, אני לא שמעתי כל כך טוב. האם יש שיפור בנושא הזה של הקורונה אצלכם? הקורונה עכשיו פחות או יותר נרגיעה כאן, זה קצת פחות בכותרות. כן, יש עדיין המון מגבלות, וחלק מהבתי ספר בשכונות מסוימות לא פתוחים, אבל בוא נגיד שכרגע עם הבחירות, הקורונה קצת ירדה מהכותרות, וגם בלי שום קשר, רמת התחלואה כבר ירדה. ברוך השם כבר אין נפטרים מזה. אפשר להגיד שהגל פה הוא עבר באופן עקרוני. והתפילות חזרו בקראון הייטס לבתי הכנסת, כבר מתפללים... אצלנו ספציפית בקראון הייטס, בשכונה שלנו, אנחנו לא נחשבים אזור אדום. אצלנו הכל כרגיל, בתי ספר פתוחים. אבל יש שכונות שיש קצת יותר מגבלות. אי אפשר להיות יותר מ10 אנשים בבתי כנסת, בתי ספר נפתחים בהדרגה. אבל באמת ברמת העיקרון, בתחום הזה פחות או יותר הכל רגוע. בהחלט. ויש גם, כמו בכל הקהילות היהודיות, מן הסתם גם התעוררות בגלל המצב, וגם מגפת הקורונה גרמה לכך, אולי גם אצלכם הבחירות האחרונות והאנטישמיות שגעתה בעקבותיהם, אולי לעלייה אפילו, לארץ ישראל, יש קולות כאלה מן הסתם. בוודאי, הרבה מאוד אנשים מדברים על זה. בעיקר אם באמת הדמוקרטים הולכים לנצח, הרבה אנשים אומרים שזה יעודד עלייה המונית. עד כדי כך. כלומר, בהחלט. זה ממש ישפיע.
אנשים שבחיים לא חלמתי לשמוע אותם אפילו מדברים על הארץ, כבר לוקחים את זה בחשבון. באמת שזה... זה עומד על ה, לכולם על, ה, על התוכנית. טוב, אנחנו מקווים רק לשמועות טובות ותוצאות טובות. עדיין הדברים לא ברורים, אבל כאמור, את העברת לנו היטב את המצב, את הלך הרוח שלכם שם בקהילה היהודית בקרנץ. תודה רבה לך, מאיה ליאני, על הדברים האלה. תודה. כן, אנחנו ממש לפני סיום, בקצרה, דברי סיכום שלכם, יהודה כץ, אנחנו עוד מן הסתם נצפה בעוד שירים שהולכים ומושרים ולחנים שמתגלים. אני מצפה שהעולם יכירו ויבינו את אהבת ישראל שהיה לרב שלמה, ויפיצו ביחד את אהבת ישראל עם כל השני דעות, ויבינו שאנחנו חייבים להיות ביחד. ביחד זה הכי טוב, וזה באמת המסר שרב שלמה קרלבך השאיר לכולנו. טל שבתאי, אתם ממשיכים בפעילות הברוכה שלכם. בהחלט. להכשיר את הדור העתיד. יש לכך אגב יישומים מלבד בתוך מקצועות הטלוויזיה, יש דברים שאפשר לעשות אותם גם במקומות אחרים, מה שלומדים אצלכם? אנחנו בעיקר נותנים את המיקוד על העניין הזה של ללמוד לעשות טלוויזיה, אבל כל אחד יכול לקחת את זה למקום שלו ולעסוק בלייצר סרטונים או להפיק או אחרי זה לכתוב בעיתון, אבל כאמור הרקע על עולם התקשורת באמת הוא מגיע מהקורס שלנו ובאמת עם הכלים המקצועיים של טלנט סקול שבאמת מאפשר לתלמידים ליישם את זה לאחר מכן בשוק העבודה. יפה, ואתה אולי דוגמה מצוינת למי שבא ומצליח להביא גם את הציבור החרדי שמגיע לו מקום בטלוויזיה היהודית, הישראלית. אנחנו בערוץ 20 משתדלים תמיד לתת את המקום הזה, ומאחלים גם לכם הרבה מאוד הצלחה, ואנחנו כאן גם חותמים את מגזין העולם היהודי לשבוע הזה. תודה לכם הצופים שהייתם עמנו, ואנחנו מאחלים לכם המשך צפייה מהנה בערוץ 20.